זיכרון עד לתיעוד השואה, עורך מגיש אלכס תלמור. בשבוע שעבר צוין יום השואה הבינלאומי. היום הזה מצוין מדי 27 בינואר, וזו החלטה של עצרת האום להכריז על יום זיכרון בינלאומי לשואה. בוקר טוב ליוחנן רון. יוחנן עומד בראש עמותה שעוסקת בנושא זכויותיהם של מי שהיו ילדים בתקופת השואה וילדותם נעשקה וקופחה. בוקר טוב לך. בוקר טוב. יוחנן, אני ביקשתי אותך אל קו הטלפון היום כי סיפרת לי שנערך בכנסת יום עיון מיוחד שהיית שותף להכנתו, כינונו. אמת. אז מהו יום העיון הזה? טוב, ב-25 לחודש לקראת יום השואה הבינלאומי, כן, התקיים בכנסת יום עיון שכותרתו פני הניצולים לאן. בסיכום יום העיון אני רק יכול לומר שלטעמי הוא היה יום עיון מאוד מוצלח. הופיעו בו מספר מרצים בתחומים שמעניינים את ניצולי השואה. למי הוא יועד בהיותו? הוא יועד בעצם לעורר דעת קהל סביב הבעיות איתם מתחבטים עדיין ניצולי השואה. אני מקווה שאנחנו נצליח להעביר את ההדים של האירוע גם לגופים המתאימים, מה עוד שראשיהם של חלק מהן היו נוכחים במפגש. למה ערכו אותו בכנסת, יוחנן? כי א', לתת לו קצת את היוקרה של הכנסת, ב', קיימת בכנסת עמותה של ניצולי שואה, זו עמותה פרלמנטרית של ניצולי שואה, שעיקר עניינה הוא לעודד חיקוק בנושאים הנוגעים לניצולי השואה. אפשר לומר, אמור להיות מעין לובי שמטפל בניצולי השואה. יש בה כ-200-250 חברים, ויש לה ועדות שונות שעוסקות בתחומים שונים. זה נושא בפני עצמו שאפשר לדבר עליו. עכשיו, נושא יום העיון הוא בעצם קצת פרדוקסלי, בעיקר אם חושבים על המרואיין הקודם שלי, ראול טייטלבאום, שחיבר ספר עם שם מאוד קשה אבל נוקב והולם, שנקרא פתרון הביולוגי, שערוריית הפיצויים לניצולי השואה. הפתרון הביולוגי, כולנו יודעים מה הרוח ששרתה על כתיבת או הגיית הרעיון לשם הזה. ובעצם כשמסתכלים על נושא יום העיון, אפשר להצמיד את הנושא של הספר הזה ליום העיון ולשאול מה זה פני הניצולים לאן. לא מדויק, כי כשאתה מתעמק בספר של ראול, אני מכיר היטב את הספר, אני מכיר גם את ראול. ראול אגב השתתף גם ביום העיון וגם דיבר. יום הספר עוסק בעבר, במה שהיה, בהיסטוריה של הפיצויים לניצולים וכן הלאה. לא רוצה להתעמק בספר כרגע, ספר חזק, ספר חובה, והשם הוא שם קשה אכן, ולפעמים יש את התחושה שלא מעטים מייחלים לפתרון הביולוגי כדי שהנושא הזה יפסיק להטריד. ובדיוק זו הסיבה שהיה היום העיון. זה היה מעין פעמון עזרה להגיד, אנחנו עדיין כאן, אנחנו עדיין, יש לחלקנו עדיין בעיות,
אנחנו דורשים את פתרונן, אנחנו מבקשים להסב את תשומת לב הנוגעים בדבר, שאין להזניח את הנושא, כי אנחנו כאן. כך שאין סתירה בין השניים לדעתי. עכשיו, אני שאלתי את ראול ברעיון שערכתי איתו קודם לכן, ואני יכול לשאול גם אותך, יש איזה תחושה בשנים האחרונות שיש הרבה יותר אמפתיה והבנה לצרכים המיוחדים של מה שבאופן עקרוני מוגדר כניצולי שואה, ואני יודע שאתה לא אוהב את הכינוי הזה, אז נקרא לזה שורדים, שורדי השואה. מה עוד דרוש פה? בעצם כל ההבנה והחמלה ישנן, הממשלה גם מינתה ועדה מיוחדת, ועדת דורנר, ששיפרה בצורה משמעותית מאוד את התנאים הכספיים שלהם זכאים, שוב, שורדי השואה נאמר, ומה עוד נחוץ בעצם? א', זה לא לגמרי מדויק. ראשונת הדוברים ביום העיון הזה הייתה השופטת דורנר בירבודאו בעצמה, והיא התריסה ואמרה שחלק מהמסקנות של הוועדה טרם יוסמו, ואם הם יוסמו, הם לא יוסמו ברוח הדברים וכן הלאה. כך שהדברים הם לא שחור לבן. לא, הם חמורים מאוד אם זה מה שהיא אמרה. כן, בפירוש אמרה. שעדיין החקיקה בנושא של ניצולי השואה ובזכויות שלהם מסתרכת ולא הסתיימה. בפירוש. כך שהאופוריה הזו, הקמנו ועדה, והוועדה פסקה, והוועדה קבעה, אז מה לכם להלין? היא לא נכונה. עדיין בקרב שרידי השואה קיים ציבור שלם שזקוק לסיוע. והסיוע הוא לא תמיד רק כספי. הסיוע הוא נפשי, הסיוע הוא חברתי, הסיוע הוא בנושא של דיור מוגן, מסובסד ומכובד שאיננו. ובדיוק באלה הנושאים אנחנו עסקנו. אני מכיר את דעתו של ראול. הוא, די לכם, מה תלינו? מה אתם דורשים עוד ועוד ועוד מצד אחד? אבל מצד שני הוא שוכח שעדיין ציבור שלם לא זכה לפיצוי. ואני מדבר כרגע בעיקר על המעגל הראשון של הניצולים, אלה שהיו במחנות, בגטאות, בהיחווה ובבריחה. לא זכה למה? בגלל שלא פנה כדי לקבל או לממש את מה שמגיע לו? או שבכלל לא הוכר כמי שמגיע לו? גם וגם. מה שקורה, יש פה יתר חיקוק, יש פה בדיקה בציציות, יש פה בירוקרטיה נוראית סביב הנושא הזה. עם כל הסיפורים שהיום השתנתה קצת, האוצר פחות מקפיד, זה לא נכון. כל אחד שניגש הוא בבחינת חשוד. כל אחד שמבקש עובר שיקוף ממש לא נעים. הוועדות מטפלות בצורה די מבזה בניצולים הפונים אליהם. אני אבל מדבר מעבר לזה. אני מדבר על אותם ניצולים בודדים שזקוקים לעזרה. אני מדבר על אותם ניצולים שלא יכולים להרשות לעצמם דיור מוגן. אני מדבר על אותם ניצולים שאינם יכולים להרשות, שעדיין נמצאים במצב של ברירה בין פרוסת לחם לתרופה. יש דברים כאלה. אמנם רוב הניצולים לא נמצאים בסטטוס הזה. בואו לא נתבחין ולא נהיה מסכנים. אבל עצם העובדה שיש בקרבנו עדיין אנשים כאלה, זו בושה למדינת ישראל. מה עושים איתם? אני מנסה לחשוב ב... אז אני אומר לך. הופיע שם בצורה ממש מרשימה. זה מקרוב נבחר להיות יושב ראש הקרן סיוע לניצולי השואה, האלוף במילואים אלעזר שטרן. הוא אמר דברים נוקבים וברורים, והוא דיבר על הוצאתו של הניצול הבודד מבדידותו. דיברנו על זה, הנושא של מחשב לניצול, שהוא נבחר להיות יושב ראש של המבצע הזה, והוא מטפל בזה באמת בלב ונפש. איש שפיו וליבו באותו מקום. היה שם יושב ראש עמיגור, יובל, שכחתי את שם משפחתו, שדיבר על
מסלולים מהירים לדיור מוגן ציבורי עבור ניצולי השואה. דיברנו שם על אפשרות של מסלולים מהירים במוסדות הרפואה לניצולי השואה. הרי ועידת התביעות תרמה כבר אולי מאות מיליונים למוסדות הרפואה בישראל. נכון. כאשר המגמה באיזשהו מקום הייתה, בואו כתוצאה מכך ניתן העדפה מסוימת לניצולי השואה. אין העדפה ואין התייחסות ואין כלום. הועלתה כאן האשמה, אני לא זוכר מי העלה אותה, אולי אפילו אתה, שהמוסדות הרפואיים בעצם נמצאים, מנצלים את התרומות האלה לרכישת מכשור כמובן, אבל בסופו של דבר לקבלת תיירות רפואית שמסייעת להם מבחינה כלכלית. אני לא זוכר אם אני העליתי את זה או לא, אבל אני לחלוטין מסכים. יש פה ציניות נוראית. מצד אחד הכסף נתרם על ידי מכספי הניצולים, מצד שני הוא מנוצל למטרות שלשמם לא נתרם. אני בהחלט מסכים עם זה, והניצול ממשיך לשכב במסדרון ומחכה בתור ככל האדם, בלי שום העדפות, בלי שום רחמים או אני יודע מה, התייחסות מיוחדת. זה באיזשהו מקום מרגיז, אם לא לומר יותר מזה. ובזה עסק בדיוק יום העיון. הצרה היא שהוא לא זכה אולי למספיק זרקורים ולתעודה במדיה, מה שאנחנו עדיין נעשה. אנחנו נכתוב לאורחים, אנחנו נכתוב לעיתונאים, אנחנו ננסה. פשוט עייפים מהנושא, זו הבעיה. והפתרון הביולוגי אולי הוא אכן הפתרון. כן, אם מותר לי להשיא עצה, אני למשל מאוד הופתעתי מהדברים ש... אתה אומר שאמרה הגברת דורנר, אפשר אולי לבקש את לקבל, אני מניח שלא תהיה בעיה, את רשותה לפרסם את הדברים, ואז זה ייתן שוב איזה זריקה. זה לא שאלה של רשות, ברגע שיפורסם הליברטו, נקרא לזה, של יום העיון, וזה רק שאלה של שבוע או משהו כזה, בחפץ לב, אשמח לפרסם אותו, אני מחכה אכן לפרסומו כדי שאלך עמו קדימה. תודה רבה לך בשלב הזה, יוחנן רון, יושב ראש עמותת ילדות עבודה. תודה רבה.